אם עולה השמש ובכל בוקר. היי חדווה, מזל טוב. את יקרה מפז, ואני אוהבת להיות בחברתך. אני זוכרת לטובה את כל ארוחות הבוקר המאוחרות בטיפת חלב בוויז'ניץ, עם הסלט המטובל בסיפורים וחוויות, ותמיד את שואלת את השאלות הנכונות ואומרת את הדבר הנכון. שם זכיתי להכיר אותך, ומאז אני נהנית מחברתך הנעימה. עצותייך החכמות והסבלנות הרבה והכנות שלך, שהיום בעולם שלנו ממש קשה למצוא. בעיניי את יותר מחברה ואת מודל חיקוי, אז חדווה יקרה, אני שוב אוהבת אותך ומאחלת לך את כל הטוב שבעולם, ושולחת לך חיבוק חם ואוהב, והמון המון המון מזל טוב. היי חברתי משכבר שנים, הכרנו כשגרנו באחד הבניינים. ביקשת בדלת והזמנת אותנו, תוך ברור מה המקצוע שלנו. כי הבחנת בסמל רופא במכונתנו, שאותה רכשנו במיטב כספינו. ומאז אני התאהבתי באביחי, שהיה ילד מתוק ויפהפה עד בלידיי. השנים חלפו, החלפנו דירות, ולמרות המרחק נשארנו חברות. ואפילו מיפן הרחוקה, שולחת אני אלייך ברכות. את מעניינת וסקרנית וקשובה, ואני אוהבת אותך חדווה. לחדווה, במלאת לך 60 אביבים, מאחלים לך הרבה בריאות, נחת מהילדים, חמודים שלך, מהנכדים כמובן, וממשה. באמת הרבה בריאות וכל טוב שיהיה לך בהמשך דרכך, עד 120. ביי. את העיר המאוהבת, גל שובב וקל נושק לסלע שוב ושוב. האור נושק לצל והפסים את הרכבת. היי חדווה, אני מאחלת לך מזל טוב ליום הולדת 60. ומה אני אגיד לך, אנחנו כבר יותר מ-20 שנה שכנות, וכמו שאת רואה שאני יושבת פה בקורסה שלי, ואני מקווה שגם בשנים הקרובות אנחנו נמשיך לשתות פה קפה, אז המון מזל טוב, נשיקות. חדווה אישה מקסימה, טובת לב, וכמו שאומרים, המשיכי כך, ותמיד תישארי צעירה, כי בלב אין קמטים. הגעת רק למחצית הדרך, כידוע לך, מבטיחים לנו עד 120, עברת רק את החצי, ועוד נכונו לך עלילות והרבה פעילויות. אני ודודי מאחלים לך הרבה בריאות, הרבה אושר, עם הילדים, הנכדים ועם כל מי שאת רוצה, ושיהיו עוד נכדים, ושבכלל תהני מהחיים, שיהיה לך רק טוב, ושכל מה שאת מאחלת לעצמך יתגשם. אמן. ברמת אשכול בבוקר, קרן שמש במזרח, היא במרץ מתכוננת לעוד יום חדש. בת 60 פורחת עין, סקרנית, מלאת תשוקה, איזה יום אדיר ממתין לה, זה היום שלה. יום גדול ממתין לחדווה, יום גדוש עם אירועים, כי הטמפו והקצב הם של בת 20. כי היא גם אמא וגם סבתא, מספיקה הכל ועוד, בטיפת חלב בוויז'ניץ היא בודקת תינוקות. כי היא גם אמא וגם סבתא, מספיקה הכל ועוד, בטיפת חלב בוויז'ניץ היא בודקת תינוקות. בטיפת חלב בוויז'ניץ היא בודקת תינוקות. הבנו את הפרינציפ, לא צריך להמשיך. אנרג'ייזר פרפטום מובילה. חדווה קטנה, מה נביא לך מתנה? נאחל איחולי בריאות טובה, שמחה ואושר, הרבה ברכות ונשיקות מכרמלה ושוקי. בנות 20 יוצאות בריקוד, כי חתן הן מוכרחות לצוד. מי שלא תצוד בבוא זמנה, תישאר לרווקה זקנה. שנות ה-20 הן שנות נעורינו, כבר יצא... חדבוש, יקרה שלי, מעל 30 שנה של חברות אמיצה קיימת בינינו, והם בימים יפים ובימים קשים, הרבה עניין בנושאים משותפים, והאמת שאפילו לא זכור לי עימות אחד שהיה בינינו, וזה ראוי לציון. אני מניחה שאחרים גם העלו את השיר
את עניין השיר חדווה הקטנה של בצל ירוק. אבל אני דווקא רוצה להתייחס רק לשורה אחת שמה שאומרת שבחורה מודרנית צריכה תרבות וגם קולטורה. ואכן חדווה יש את אשכולות, מעיין בלתי נדלה של ידע, במגוון אינסופי של נושאים. הסקרנות והעניין שמגלה בכל נושא, ללא יוצא מן הכלל, פשוט מדהימים. דוגמה, ספרו לה שאתם מתכוונים לנסוע לאיזו עיירה נידחת בטומבוקטום, ואתם תשאו במלון איקס. אם מיד תיכנס לאינטרנט, תחפש את האתר, תבחן את המלון, תבדוק דרכי גישה, מספר תושבים, וכמובן, איזה קונדיטוריות טובות ניתן למצוא באזור. האמת שכיף לשוחח איתה, ולשאוב ממנה הרבה מהידע הטמון בה. אי אפשר להתעלם מהמשפחה המקסימה שהקימה יחד עם משה, מהדאגה הבלתי פוסקת לילדים הנהדרים, ומאהבה בלי תנאי שהיא מעניקה לנכדים המקסימים, וכמובן לאחד והיחיד משה. אז כל שנותר לי הוא לאחל לך חדבוש שיהיו לך ב-60 השנה הבאות הרבה רגעי אושר, נחת ושמחה, בבריאות טובה, במחיצת משפחתך המקסימה וחברייך, כי לפי הברכה המסורתית יש לך עד 120 שנה לפחות. אוהבת אותך, דוידה. אישה אחת גרה בתוך אבטיח גדול נורא, היו לה שני שרפרפים לכיסא. חדווה יקרה, אני רוצה לברך אותך ליום הולדתך ה-60. לעודד אותך שהגיל הזה הוא לא נורא. גם אני עברתי את זה, לא מזמן. יש חיים גם אחרי גיל 60. מזל טוב, בריאות טובה, אושר, נחת מהילדים והנכדים המקסימים. ואני מאחלת לך לצאת בקרוב לפנסיה, ליהנות מהחיים, חוגים, חברים, יש חיים אחרים. תורידי לחץ ותהדי. הרבה מזל טוב. באהבה, שולי. היי חדווה, מזל טוב. מצטרף לכל הברכות של שולי. רציתי רק להזכיר לכולם שאנחנו פגשנו את חדווה כשאביחי ולימור היו ילדים קטנים, וגם אנחנו וגם ההורים, אמא שלי ואמא של מוישה, טיילו איתם בגן השעשועים מתחת לחניתה, וככה בעצם התחילה ההיכרות בינינו. ואני מקווה גם, חדווה ומוישה, שיהיה לנו עוד הזדמנויות לנסוע יחד איתכם לחוץ לארץ. טיילנו פעם איתכם, היינו בספרד, נהנינו מאוד, ואולי נספיק עוד לטייל יחד איתכם עוד הפעם, ויהיה כיף. ועכשיו לשולי יש סיפור מהסרטים. שולי. בקיצור נמרץ, אני רוצה לספר על הטיול שלנו לצפון ספרד ולפירנאים, על אירוע שקרה לי ולך חדווה ביחד. בעיירה קטנה בשם סנטה דמיר, זה היה בשנת 2002, אם לא ציינתי את התאריך, לפני 11 שנה. נתקעתי שם בשירותי גברים, מכיוון ששירותי הנשים היו מלאים באחד המלונות שעצרנו, נאלצנו אני ואת להיכנס לשירותי גברים. והופ, את נכנסת ראשונה, אני אחרייך, ואני לא מצליחה לצאת. מיד רץ להזיק עזרה, את המדריכה, את צביקה, אבל לא הצלחתי לצאת. לא היה לי נעים, כי גברים כבר עמדו בתור, אבל לא היה מה לעשות. נאלצתם ללכת לקרוא לאיש התחזוקה מהמלון, כדי שיפרק את הידית, וכך בעזרתך חולצתי מהשירותים. ומאז את בריאה ושלמה עד היום. תודה. להתראות. ביי חדווה. רק בשמחות שאני פגש. חדווה, חברתי היקרה, הכרתי ביום שמש אביבי לפני כמעט עשור. נכנסתי לראשונה לתחנת השילוח כאחות אחראית, ולא יכולתי להתעלם מהמראה של האחות הרחמניה אשר שקועה כל כולה בעיתון, כוס תה ביד, ולעבוד לא בטוח שרוצה. אני אסירת תודה על שפגשתי אדם כמוך, שרווחת ציבור האחיות לנגד עינייך. לא הייתה ישיבה שלא דאג להביס בימיני מאפה סלטים וגבינות. זוהי חדווה, אחות מסורה ביום וגרגרנית לעתים. חברתי היקרה, מה אאחל לך ליום הולדתך?
שתמשיכי לטייל בעולם, להיות שגרירת האחיות בכל פינה בגלובוס, שתהיי מוקפת במשפחה אהובה, ושתמיד יזמינו אותך לארוחות חגיגיות. ובנוסף, אני רוצה להוסיף על העצות החכמות, על החשיבה הייחודית, שתמיד נעים לי לשמוע אותה, ואני מחשיבה את דעתה. אדם עמוק, עם המון רצון טוב, רגישות לזולת. חדוש, אני אוהבת אותך עד 120. להתראות. היי גיא, היי חדווה. חדווה ואני הכרנו בקיבוץ. בייג'ינג. איפה היינו? קיבוץ, זה היה קיבוץ. חדווה, אני מאחל לך אושר ואושר עם קרמר, נגד קרמר. משה קרמר. מושיקו! משה. ואריכות ימים. קרמר. טוב, חדווה, אני רוצה לאחל לך הרבה מזל טוב ליום הולדתך, אושר, בריאות וכל טוב. חדווה, שלום, רצינו לאחל לך יום הולדת שמח, עגול, יפה, ואנחנו מקווים לראותכם. אנחנו אולי ניסע לדרום אמריקה, או לטנזניה, או לפירנאים, שגם לזה אני מחכה לנסוע. יפן! יפן לא, יפן כבר במזרח היינו כבר מספיק. חדווה יקרה, מאחלת לך את כל הטוב שבעולם. הכרנו אותך בסין, חלק מקבוצה מדהימה, תרמת את חלקך, היה כיף לשוחח איתך תמיד, אישה אינטליגנטית, נעימה. ואני מאחלת לך עוד 60 שנה טובות ואיכותיות, ונחת לכל המשפחה, הרבה בריאות. ושנתראה רק באירועים משמחים. ביי, תודה. חדווה, ההיכרות הראשונה שלנו הייתה כשאמרתי שאני סוחרת מעולה, כי אני קניתי את המטריה ב10 יואן ולא ב20 כמוך. אז אני מקווה שזה יהיו ההפסדים הכי גדולים שלך בחיים. וחוץ מזה אני מאחלת לך הרבה כיף ואושר ונחת, ועד 120. חדווה, מזל טוב, הרבה נחת ובילויים. חדווה מקסימה, שיהיה לך מזל טוב, עד 120, חיים טובים, מאושרים, שמחים עם המשפחה והילדים, היה כיף להכיר אותך, והיה כיף בסין, והלוואי וניסה לכולם ביחד, ושמשה ימשיך לפלג אותך. הפסנתר. הולך לו מושקל ליריד ואוי איזה מזל, ליד פונדק עומד לו גוי עם סוס לבן קנאי. היי חדווה, היום זה יום חשוב בשבילך, זה היום הולדת הגדול, יום הולדת ה-60, הרבה מזל, מכל הלב, מרחוק רחוק, הייתי רוצה לתת לך חיבוק גדול, אבל את מאוד רחוקה, אבל קרובה בלב, מתארת לעצמי שכל המשפחה איתך כרגע, ומאחלים לך בבסט, ואני מקווה שנוכל להתראות בקרוב וגם לחגוג ביחד, maybe the next birthday. היי חדווה, אני רוצה להודות לטכנולוגיה וגם לילדים שלך שנותנים לי את האפשרות לאחל לך יום הולדת שמח. אני נזכרת ביום הראשון של הלימודים בבית ספר לאחיות. היינו בכיתה, המרצה היה רופא אופטלמולוג, אין לי מושג על מה הוא דיבר, היה לי מושג על מה אתם הקשבתם ומה כתבתם, בגלל שכולכם כתבתם הרבה ואני לא הבנתי שום דבר. אז אני נבהלתי ויצאתי מהכיתה והתחלתי לבכות. ואת היית היחידה שיצאת אחריי, ואמרת לי שאני לא אדאג שאת תעזרי לי, ובאמת עשית זאת. ושם התחילה חברות שנמשכה עד היום, ואני מאוד שמחה מזה. אז יום הולדת שמח, ונתראה, לא יודעת מתי, איפה, אבל אם לא פיזי, זה יהיה דרך הסקייפ.
ביי. אדבול, נפגשנו בגלל הפולניות, אבל נשארנו בגלל כל היתר. נפגשנו בהאון לפני 30 שנה בערך, אבל אז את התלוננת שהעוגה לא יאה, שהמזלג לא הולם את העוגה. מאז זה קרה, המון מים זרמו בכנרת. היום אנחנו מאחלים לך את כל הטוב שבעולם, והאמת היא את כל מה שאת מאחלת לנו. אנחנו אוהבים אותך, ומזל טוב לכבוד היום הולדת מכל הירשקוביצים. חדווה היקרה, יום הולדת 60 זה זמן התבונה. זה נעים ונפלא, התחלה חדשה. זה היום להגשים עוד חלום, זה הזמן להמשיך ולעלות, ובכל יום דבר חדש לגלות. לך האחל היום את כל מה שיש, שתקבלי את כל מה שאפשר לבקש. בריאות טובה, אושר, הצלחה ונחת מהמשפחה. תודה על התמיכה, העזרה ושיתוף הפעולה בעבודה. נתת לי הרגשה שאינני לבד, היית שם תמיד להושיט לי יד. מאחלת לך ולי שנמשיך לשבת יחד על כוס קפה, לשמוח על היפה ולרחל על המעניין, ובעיקר להישאר חברות טובות. לסיכום אני רוצה לציין פתגם השגור בפי אנשים, החיים מתחילים רק בגיל 60. בהצלחה. הם לא חדלו לשיר, איי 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 איי. חדווה בת דודתי היקרה, חשבתי הרבה על מה לכתוב לך, אבל מה אפשר להגיד ביום הולדת 60? אז חשבתי והחלטתי שהפעם אהיה מקורית ואשלח את כל המתכון לברכות שבתפריט. המתכון הזה עטוב סודות, והוא עובר בין דורות של חברות. זהו מתכון לחיים שניתן רק למשפחה וחברים. זהו מתכון מנצח ליום הולדת שמח. החומרים הדרושים, משפחה וחברים, קורד שמחה וצחוק, וכמובן חיוך כדי שיהיה מתוק, אהבה עד השכמה, כוס מזל והצלחה, ועכשיו לוקחים תבנית, מוסיפים מהברכות עוד כף ענקית, מכניסים לתנור עד שנהיה מוכן, ואפשר להגיש לשולחן, ושיהיה לך בתיאבון כל החיים. אוהבים, שרה וחיים. היי חדווה, מזל טוב ליום הולדתך. אני זוכרת מקרה מאוד מצחיק, שפעם דיברנו על רגישות ללקטוז חלב אצל תינוקות יונקים. אז נזכרת ואמרת לי, אוי, איך שכחתי את זה? זה הרי משמש אותי בעבודה. וסיפרת לי שכשסיימת את הלימודים שלך והיית אחות בתחילת הדרך וצעירה, נתנו לך את האפשרות להשתבץ או בטיפת חלב אחוזה או בטיפת חלב טירת הכרמל. את נורא חששת שדווקא באחוזה, למרות שזה נוח וקרוב לך לבית, ישאלו אותך מלא שאלות ויתקילו אותך, ולא תמיד יכול להיות שתזכרי את התשובה הנכונה. בגלל זה בחרת להשתבץ דווקא בטירת הכרמל, כי שם אף אחד לא ישאל שאלות מתקילות. יום הולדת לחדווה הקטנה, מה נקנה לה מתנה. נו, תמשיך. אחותי הצעירה, הקטנה. מה שיש להגיד לך שגם בגיל 60, אחרי גיל 60, הדברים לא נעשים גרועים יותר, אלא לדעתי משתפרים. אז תסתכלי קדימה בתקווה. להיום הולדת שלך, אני שותה קפה הפוך עם ארוחת בוקר, וגם יש לי שוקולד. I couldn't have cake, there's no uga, so chocolate is in place of that, but for sure, cafe hafuf, and cheers to you, Khadva. Happy birthday. The Khadva reminds us of making uga chocolate. But since we couldn't do that, Ma, we decided to make it from a box. Happy birthday, Dada Khadva. Yom Holedet Sameach. We hope you enjoy. It's for you. When I think of Dada Khadva, I think of laughter and kindness. I also think of cakes and baking. When I think of Dada Khadva, I think of chocolate.
I also think of going to the Shuk and of Israel. When I think of Doda Chedva, I think of helping others. I think of walking on the beach. I think of our time in cafes, sharing uga, drinking cafe hafuch, blimer im dikaf, and laughing. When we think of Doda Chedva, we think of strength and courage. Doda Chedva is our aunt. She is truly one of a kind. She is someone who never says can't. She is someone with an amazing mind. We love Doda Chedva. She is the best. Happy birthday! יום הולדת! שמח! אחותי היקרה, מזל טוב ליום הולדתך 40, 60. טוב, כולם עשו את הבדיחה הזו, ברור. זיכרונות מהילדות. הזיכרון הכי גדול והכי טראומטי כמובן, זה שאהבתי את המטוסים מפלסטיק ומנייר מהחדר האדום, גנבת לי אותם, קלט את עצמך בחדר, סגרת את עצמך, וניסית להעיף אותם מהחלון לא כך בהצלחה, והם התרסקו בלוטוס 23. זה שהלך לך לאיבוד השרשרת עם היהלום, וכולנו חיפשנו בצפרירים ובכל מיני מקומות, ובסוף זה נמצא אצלך בסמלה. זה סיפור נהדר, שרק אצלך אפשר. עוד סיפור לגבי סבא אברהם זיכרונו לברכה, שתמיד היה אומר שלבוא אצלך לבקר צריך עם מגפיים כי יהיה מלוכלך, ובסוף לא היה והיה בסדר. את עדיין הבן אדם די היחידי בעולם שאני יכול בקלות, בלי להרגיש, בלי לשים לב, לדבר חצי שעה בטלפון, אם כי עדיין אתייחס לפרטים שהם לא כך חשובים לפעמים. יראי עיניים, שם צומחים הם וגדלים, כמו על השמיים, כשמראים לו תפוחים. חדווה, סקרנות בלתי, פשוט מדהימה. כל דבר מעניין אותך, כל סרט תיעודי זה היילייט בשבילך, זה ומעניין, והמדהים זה עד כמה את זוכרת פרטים ולפרטי פרטים, פשוט מדהים. עכשיו, בחיים יש אתגרים, ואין ספק שהיה לך כמה, או יש לך כמה מהם. אחד האתגרים הכי קשים שהיה לך, מתמטיקה. עכשיו, אני לא יודע כמה אנשים יודעים, ואני מקווה שאני לא מספר סוד, אבל את לא עברת בגרות. למה לא עברת בגרות? כי במתמטיקה לא הלך לך, ולצערנו גם בחינוך גופני כנראה ברחת מהרבה שיעורי התעמלות, אז לא קיבלת בגרות. אני חושב שהייתי אחרי צבא לפני ארצות הברית אני מניח, כלומר בסוף שנות ה-20 שלך, והחלטת לעשות בגרות במתמטיקה, בחשבון, ועזרתי לך, והלכת לבחינה, ולמדת קשה, וחזרת, ואמרתי את כל התשובות שכתבת, ובדקנו, ואמרת לך תקבלי 9. 3, 4, 5, 6 חודשים אחרי זה, אנחנו מקבלים את הציון, פה את פותחת את זה, ומה קיבלת? 3. 3 מתוך 10 במתמטיקה. אני חושב שזה היה אחד הדברים הכי קשים אי פעם. כמובן שבאו אחרי זה עוד, אבל זה היה מאוד קשה. ולקח הרבה זמן עד שהם תיקנו ואמרו כן שקיבלת 9. אבל זו התקופה מאוד מצחיקה כשמסתכלים על זה אחורה. רצינו שעמית יספר לך סיפור, אבל הוא קצת מתבייש, אז במקום זה נקדיש לך את השיר הבא. סבתא שלי היא ילדה, שובבה וטובה וצוחקת, תמיד כשאני מבקר בינתיים בכל משחקי משחקת. סבתא שלי היא מלכה, מבשלת הכי טוב שיש, אצלה המטבח הוא ממש ממלכה של
מזל טוב. רציתי לומר לך שאפילו שאת אימא די פולניה, את בסך הכל אימא מאוד מאוד טובה. ואפילו למדתי להעריך את התכונות של הפולניות שבך. אמנם לפעמים את מתקשרת אליי 5 פעמים ביום, אבל למדתי שגם אם אני עונה רק פעמיים, אז זה עדיין בסדר. וחוץ מזה, אם את מתקשרת אליי 5 פעמים, בטח לטלת מתקשרת 50 פעמים ביום. אז ככה שמצבי די טוב. בסופו של דבר, זה רק מעיד על כך שאת מאוד אוהבת את הילדים שלך, ומאוד מתעניינת בנו ובמעשים שלנו. אפילו הסברים על ספורט וכדורסל את תמיד שמחה לשמוע, וזה כאמור מאוד מאוד חשוב. אז אין ספק שהבעת עניין וסקרנות אלו דברים שמאוד דומיננטיים אצלך, וזה גם מה שגורם לאנשים לסמוך בחברתך ולשוחח איתך שעות על גבי שעות. זו כנראה גם הסיבה לכך שאת בעלת ידע כללי כה נרחב וחוכמת חיים בלתי נדלת, וזאת למרות שבגרות במתמטיקה כמעט ואין לך. מה שמצחיק הוא שכנראה מרוב מידע את אף פעם לא מפסיקה לשכוח דברים בסיסיים, כמו למשל שטים פה לידי היא כלבה ולא כלב, למרות שאיתנו כבר 5 שנים. אז מזל שגם חוש הומור יש לך, ואת תמיד מקבלת בחיוך ובהומור עצמי את הבדיחות של ילדייך, וכמובן שצחוקך המתגלגל הנשמע למרחקים לעתים גדולים מדי, כבר הפך לסימן ההיכר שלך. לסיכום, אומר שהמשפחה שלנו ברוכה באמא כמוך, עם לב טוב, פיקחית, דואגת, מבשלת, מזמינה למסעדות, ואפילו שומרת רוטב טעים בשביל הכלבה שהיא לא כל כך מחבבת. אז תמשיכי להישאר כמו שאת, מאחל לך הרבה אושר ובריאות. מאלון וטים. היי אמא, כל הילדים פה ואנחנו עכשיו מצלמים את הברכה מאביחי. תמיד חשבתי לעצמי שאם אשתתף פעם בשעשועון ואצטרך חבר טלפוני, זאת תהיה אמא. הידע הכללי שלה נרחב ביותר. למשל, אין מקום בארץ שהיא לא מכירה, כנ"ל רחובות בחיפה. היא גומעת את ערוץ 1 ולאחרונה מתמחה גם בריאליטי. הסקרנות של אמא אינסופית, ומתחרה רק בחוסר הזיכרון שלה. אבל תודות לסקרנות הזו, היא האדם הכי חברותי שאני מכיר. כולם מעניינים אותה, ומשפחותיהם, וחבריהם גם, וחיות המחמד שלהם. ומה שתמיד מדהים אותי, זה איך כולם נפתחים אליה. יש לה כישרון נדיר להתאים את רמת השיחה לאדם שמולה, ולדבר איתו כשווה. בין אם זה ארס עצבני, פרופסור מלומד, ילד מפוחד, או אם חרדית. אני זוכר שאמא נשארה לבד 3 שנים עם 3 ילדים, והחזיקה את המשפחה יחד למרות הלחץ הנפשי והכלכלי העצום. מאז, אמא יקרה, את הגיבורה שלי. אני אוהב אותך מאוד מאוד מאוד. מזל טוב, מאביחי. אמא היקרה, התכנסנו כאן כדי לברך אותך ליום הולדתך ה-60. אנחנו רוצים לאחל לך הרבה אושר, שמחה, בריאות, אהבה. תמשיכי להיות אימא כזאת טובה וסבתא כזאת נהדרת לנכדים. עד 120 מכולנו. חברה יקרה, אני מאחל לך הרבה בריאות ואושר מהנכדים, מהילדים. אנחנו מחכים הרבה זמן לאחל לך כבר שתגיעי לגיל ה-60, כשאת כולך עוד צעירה ודינמית ותמשיך להיות אישה טובה, הרבה ברכות. בבמי. מזל טוב ומאזין אלון. היי אמא, מזל טוב ליום הולדתך ה-60. אני רוצה לאחל לך עוד הרבה שנים של חיים מאושרים וכיף, ומזל טוב. חדווה, מזל טוב. אני שמח שאני הכרתי אותך ביום הולדת ה-50 שלך, ועוד יותר שמח שאני מכיר אותך גם ביום ההולדת ה-60 שלך. אז הרבה מזל טוב, בריאות, אושר, ותודה על כל העזרה. וגם סבתא חיה פה רצתה לברך אותך, להזכיר לך שאת הבת האהובה עליה, ושאת תמיד צודקת. ביי ביי. ביי. נשיקה כל שעתיים, חיבור